שלום, התרגיל הבא יקרא זריקת כדור לקיר. תרגיל שיעזור לנו מאוד בשמירה על יציבה יפה, חיזוק הגב ותנועתיות של בית החזה והזרועות. בתרגיל הזה אנחנו עומדים בעמידת פסיעה מול קיר, נעשה את זה 10 חזרות כשרגל שמאל לפנים ו10 חזרות כשרגל ימין לפנים. ראו מה אני עושה ועשו אחריי. זרקו את הכדור מעבר לראש, העבירו את המשקל וטיפסו. הימתחו לאחור, הימתחו לאחור. כעת בואו נעשה את זה לצד השני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר.